‫הנית הן אנטישמיות. ‫ישראל מקדמת באמצעות ארגוני לובי בעולם ‫שדרוג של ההגדרה של אנטישמיות. ‫In response to the work of the International Holocaust Remembrance Alliance, Britain will be adopting a formal definition of anti-Semitism. בריטניה הייתה הראשונה לאמץ את ההגדרה החדשה, ואחריה גם 57 מדינות נוספות. בשנים האחרונות מתפתח דיון עם עמדות שהן נגד הציונות, הן גם אנטישמיות. בעניין הזה מאוד מאוד חשוב להבדיל בין ביקורת לגיטימית למדינת ישראל, ובין שנאת ישראל באשר היא ישראל.